بسيطة. تفضل. دكتور انت بتعرف شو كل اشي بدي اعرفه. بدي تحكي لي مفتاح الشفرة، كيف قدرتوا تتنصتوا على خط دمشق حلب؟ שום מילה אתה לא אומר להם. שום מילה. תזכור את זה. חייל פצוע מזיק יותר מהרוג. אתה מבין שזו בגידה? אתם אשמים בבגידה. שום מילה! אין קצין באמן שלא שמע מה אתה חושב ומת לחנוק אותך. אף אחד מהפלאפלים שם למעלה לא ידע שהולכת לצאת מלחמה. אף אחד חוץ ממך לא ראה את מה שראית. הכל בסדר, הכל בסדר. אני מתחנן לך. תירה בי, תירה בי! אבינועם, תהיה איתי. איפה שאני דורך, אתה דורך אחריי. אתה רוצה לצאת מכאן? אתה רוצה לצאת מפה או לא? קדימה. 1, 2, 3. شو لازم؟ انت ما بدك تساعد صاحبك؟ אני קופץ למים. سنين انت بتعرف شو بدك.